ערב טוב לכולם. אנחנו נדון קצת בעניינים של פרשת וירא שמתקרבת עלינו בשבת הבאה עלינו לטובה. הפרשה מתחילה, וירא אליו השם באלוני ממרא והוא יושב פתח האוהל כחום היום. זה כבר ידוע שאברהם אבינו היה מתמיד ומקפיד במצוות הכנסת אורחים, והייתה אשל, אכילה, שתייה, לינה, באים כולם אוכלים אצלו על חשבון הבית. התשלום הוא לברך, ברכת המזון, לברך. שואלים למי לברך, אומר לבורא עולם, זה שנתן לנו אוכל. אם זה היה היום, היו סוגרים לאברהם אבינו את המלון, אנשי מרץ. היו עושים איזה פיטישן ליועץ המשפטי, כן? של הבגץ וכולי, כל אלה ומעריהם, חבריהם השמאלנים, והיו מיד אומרים שזה כפייה דתית, זה שוחד בחירות, משהו כאן לא קשר, מה זה? הוא יש לו כסף, הוא משחד אנשים עם הכסף שלו שיברכו ברכות, מה זה? זה כפייה דתית, היו עושים הפגנות. הבנתם? אבל אז אפשר עוד היה ללמד תורה בלי שירדו לחייך. היום בן אדם רוצה ללמד תורה, אז יש לו את השונאי דת, צריך להתמודד איתם. יש לו את הרשעים, שהם לא דווקא שונאי דת, הם פשוט אוהבי תאוות. אז שהוא דורך להם על היבלות, גם הם מתקיפים אותו. ואם הוא מתעסק בקירוב, אז גם יש לו את הנוצרים על הגב, יושקה וחבריהם. וגם המוסלמים עליו. ואחר כך שהוא כבר מסתכל, אומר, טוב, לפחות יש לי את העולם הדתי. אז פתאום מתברר לו שחלק מהם גם כן כאלה חצי-חצי, ליברלים, אני יודע מה, כל מיני כאלו. ואז הוא אומר, טוב, אז אני אתמודד עם, לפחות יש לי את החרדים. אז פתאום הוא רואה, אומר, רגע, אבל גם החרדים לא כולם בעדי. זה אומר שאני לא כמור, שאני לא חסיד. והוא אומר, אתה לא ליטאי, והוא אומר, אנחנו זה שיטה אחרת, אנחנו תימנים, וזה אומר ככה, וזה אומר ככה. ועד שאתה אומר, טוב, אז לפחות יש לי את עולם, אני יודע, אלה שכמוני, הבעלי תשובה, נו. אז בסוף גם שם מתברר שזה לא כל כך זה, כי יש כאלה שמקנים, צרי עין. רואים שאתה מצליח, ומלמד, ובאים אנשים, ואתה גודל וכו', אז מפריעים. מפריעים בכל מיני שיטות. גם בעלילות, גם בשקרים, גם בהמצאות, גם בדמיונות, כל מיני דברים. בקיצור, המשימה היא מלכתחילה בלתי אפשרית. וזה מה שאומרים, אין לנו על מי לסמוך אלא על אבינו שבשמיים. כדי להעביר שיעור תורה היום, אחד, בלי שמישהו ידקור אותך, או שלא יודע, ינבח עליך, המשימה היא לא פשוטה. אבל אברהם אבינו, כתוב את הנפש אשר עשו בחרן, אז הוא כן קרב. אברהם עושה קירוב, כל העובדי אלילים מתחילים לפתוח את העיניים, להבין, יש בורא לעולם. טוב, זה כבר היסטוריה, זה למדנו כבר. עכשיו בואו נתקדם. אז אברהם, הקדוש ברוך הוא ציווה עליו למול את כל בני ביתו, ואת אלה שהוא קנה, עבדים שהוא קנה בשוק, כל הגילאים. חלק תינוקות, חלק זה, והוא צריך עכשיו למול את כולם, וישמעאל בנו בן 13. במסורת של הערבים הם היו עושים ברית מילה בגיל 13. היום מישהו אמר לי שהם עושים בבית חולים. לא יודע אם הערבים היום מקפידים עדיין לעשות בגיל 13 בר מצווה כמו פעם. מניין להם בא להם הרעיון של גיל בר מצווה, כיוון שישמעאל האבא שלהם, פרא אדם ידו בכל ויד כל בו, כשמו כן הוא וכן בניו, ככה הוא היה עושה, כן, הוא עשה, הוא נימול בגיל 13, וככה הם היו עושים. ובעיה שבגיל 13 אי אפשר לעשות פריעה. בברית מילה יש שני שלבים. יש מילה שמלאים את העורלה, ויש פריעה שמורידים את האתרה, יש פריעה. ואם אדם הוא תינוק, אז יש עורלה, חותכים, ויש גם פריעה. אבל אם האדם הוא כבר איש, בגיל 13, אין כבר את המציאות הזאת של פריאה. לכן הברית מילה היא לא מושלמת, היא כתוב בגמרא, מל ולא פרה כאילו לא מל. ממילא הזוהר הרבה לדבר על הצרות שיהיה לנו מישמעאל. הזוהר היה לפני 2000 שנה. מה זה המילה והפריאה?
ברית מילה זה שחותכים, מילה זה שחותכים, ופריה שלוקחים אחרי שחתכו, מורידים את זה כלפי מטה, שהכתר יצא החוצה. אז ממילא אצלם אין כזו מציאות, כי הבן אדם הוא כבר מבוגר, אין לו כזו עורלה כמו של תינוק, זה לא אותו דבר. אז ממילא זה כבר נהיה חלק. אז מה שקורה, הזוהר אומר, שהרי כתוב בתורה שעבור מצוות ברית מילה ניתנה לנו הארץ. לזרעך אתן את הארץ על מצוות ברית מילה. אבל הזוהר אומר, אוי לו לישראל על היום שבו נימול ישמעאל. שעתידים בני ישמעאל לעקב מבני ישראל בשובם למולדת וכו'. הזוהר דיבר על זה. שהערבים יעקבו מבעדנו לחזור למולדת. עכשיו צריכים לזכור רבותיי, שהזוהר זה לפני 2000 שנה, בתקופת רבי שמעון בר יוחאי, שהתלמיד שלו רבי אבא כתב את הזוהר. והזוהר התגלה לפני 750 שנה. הרב דליאון הוא זה שפרסם את הזוהר לעולם. הייתה תקופה של כמעט 1300 שנה שהזוהר נעלם, לא ידעו איפה הוא. זאת אומרת, היו אנשים שידעו שיש כזה דבר זוהר וקבלה, אבל לא ידעו איפה הוא. מתקופת רבי שמעון בר יוחאי, בעולם לא היה את זה. ואז פתאום פרחה הקבלה, רמב"ן, רבנו יונה ותלמידיהם, קבלה התחילה להתפרסם. באמת בהתחלה הקבלה הייתה חזקה באשכנז. היום רוב הקבלה זה אצל עדות המזרח, לפחות 90%. אם לא יותר מהמקובלים הם ספרדים. וחלקם אפילו בעלי תשובה. אחד המקובלים הכי גדולים היום בעולם, שניים, בעצם המקובל הכי גדול בעולם, והמקובל השני הכי גדול בעולם, שניהם בעלי תשובה. אחד זה הרב יעקב הלל ואחד זה הרב אליהו פרג'ון, שניהם בעלי תשובה, אמנם מלפני הרבה שנים. יש עוד כמה מקובלים, אבל הם כבר חרדים מלידה, הרב בניהו ועוד כמה, הרב בצרי, הם כבר נולדו דתיים. בכל אופן, הנקודה היא שהקבלה פשטה בכל העולם עד תקופת הארי, שאז כבר זה נהפך לאבן דבר, כן? ומאז ועד היום היו הרבה מקובלים, כל הגאון מווילנה, הרמק, הרמחל, אמנם יש קצת הבדלים בין הקבלה של הרמחל לשל הארי, או של הארי לבין הרמק, רבי קורדוברו, אבל בסך הכל זה חלק הסוד של היהדות. בכל אופן הזוהר כבר חזה, ממש כמו נבואה גמורה. הרי כשהזוהר נכתב, הערבים היו פלחים עניים במדבריות, לא הייתה להם דת. לא היה להם אסלאם, היו סתם עובדי אלילים. הרי אברהם אבינו מביא לערבים מים לשטוף את רגליהם, כי הם היו משתחווים לאבק רגליהם, רש"י כותב. זאת אומרת, הערבים היו עובדי אלילים בזויים, שבא אותו מוחמד וסיפר להם את הצ'יסבט שלו, שכביכול הוא נביא ובא לו המלאך ונתן לו את הקוראן. דבר אחד טוב יצא מזה, שכל כך הרבה מיליונים של ערבים הפסיקו להיות עובדי עבודה זרה. התחילו להאמין באל אחד. זה החלק הטוב של העניין. כל השאר זה השם ירחם. בכל אופן, הזוהר כבר אומר, אוי לו לישראל על היום שבו נימול ישמעאל. למה? היום, אם ישמעאל היה מסרב לעשות ברית מילה, היה אומר לאברהם, תשמע, תהיה בריא, אתה רוצה לחתוך לעצמך חתכים בגוף ולאחרים וליצחק וכו', זה בעיה שלך, אני לא מוכן, אני איש, מה אני? אתה לא תחתוך אצלי כלום. יכול היה לסרב. אם היה מסרב, לא היה לנו את הצרות שיש לנו היום. כיוון שהסכים, הזוהר אומר על ההסכמה הזאת, כמה דברים גרמו שנסבול מהערבים. למה מכל העולם הקשבח הוא בחר דווקא שהערבים יציקו לנו בלי הפסקה? שאר האימפריות באו, עיקו בנו ונעלמו מן העולם. הערבים תמיד מפריעים לנו. מישמעאל ועד היום, כל דור ודור תמיד הציקו לנו. ותמיד בוקים אלינו. איפה שהיהודים הולכים לגור, מיד הם מופיעים. למה זה? אחד הסיבות, זה כמו שהזוהר אמר, שבארץ, תהיה להם אחיזה בארץ, עד שיבוא משיח. למה? כשם שהמילה שלהם אינה מושלמת, כי הם לא עושים פריאה, ככה האחיזה שלהם בארץ היא לא מושלמת. שיבוא משיח, לא תהיה להם יותר אחיזה בארץ. אבל עד שיבוא משיח, שום הסכם לא יצליח להוציא אותם משם. לא חומות, לא אום, לא הסכמי, אני יודע מה, כל יום ממציאים הסכמים חדשים שזה סתם חתיכות ניירות טואלט. כמו שהרבי מלובביץ' פעם באחד הנאומים שלו אמר לפני מעל 20 שנה, מרמים את הציבור, הממשלה, הוא דיבר אז על הממשלה של אז, שרסו כביכול שלום עם מצרים,
אז הוא אמר פלף, היה צועק, ניירות, מה נותנים לנו הם בתמורה? אנחנו נתנו להם שליש מהמדינה, נתנו להם סיני, כל זה, זה חלקים שלמים גדולים מארץ נתנו להם, מה הם נתנו לנו? חתיכת נייר, מה קיבלנו את תמורה? בשלום, כל צד נותן משהו. אנחנו נתנו להם אדמות ענקיות שיש בהם נפט ויישובים והכל, מה באמת הם נתנו לנו? תחשבו רגע בהסכם הזה, מה? הם רק אמרו לנו, לא נילחם בכם בעתיד. שמעתם כזה דבר? תאר לך עכשיו אחד בא, אומר לשכן שלו, רבים על אדמה ששווה מיליונים. אומר לו, קח את האדמה, רק עשה טובה, אל תדבר נגדי. יגידו, איזה טיפש. מה קיבלת ממנו, מה? מה באמת, מה הוא נתן לך בתמורה? כלום. התחייבות שלא יפגע בך בעתיד, גם זה לא נכון. מחר אם תהיה מלחמה רצינית עם כל ארצות ערב, מי אתם חושבים, מצרים ישתקו? לא ראיתם שעלו האחים המוסלמים כבר התחילו איתנו כמעט מלחמה? מזל שהקערה התהפכה לעת עתה. אנחנו לא יכולים לדעת מה יהיה. מה שלא יהיה, תשמעו טוב מה אני אומר לכם, הזוהר כבר חזה את המאורעות, ואמר שאנחנו נסבול איתם בארץ בגלל שישמעאל עשה ברית מילה. תראו פעולה אחת של האבא שלהם, כמה צרות הביאה עלינו עד היום. אבל ולא רק זה, זה שכתוב שהמלאך בא לאגר, שאברהם זרק אותה, היא ברחה בעצם, היא ברחה עם ישמעאל, היא ברחה מהבית של שרה, והמלאך אמר לה, לאן את בורחת? והיא אמרה, מפני גבירתי אנוכי בורחת. היא בורחת מהגבירה שלה. מי זה הגבירה שלה? אמא שלנו, שרה. אמר לה המלאך, שובי והתעני תחת גבירתך, תחזרי ותתעני תחתיה. מכאן רואים, זה פסוק בתורה, אי אפשר לסלף, ששרה הייתה קשוחה אליה. למה? למה שרה הייתה קשוחה אליה? מה, שרה היא חס וחלילה הרשעית? מה, היא נביאה הרי, צדקת יסוד עולם. מה, שרה אימנו? ישמעאל משחק עם יצחק. לא רק שם, לפני שמצחק, אפילו לפני כל זה. למה? בגלל ששרה הרי הייתה עקרה, היא לא הצליחה להביא לאברהם בנים. 50 שנה לא היה להם ילד מאז שהם נישאו. עד שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, לך לך, זה בפרשה הקודמת, 50 שנה כבר עברו. ואז הוא אמר לו, תלך לך, כי פה לא יהיה לך. בזה שהוא אמר לו, לך לך, הוא בעצם רמז לו, בגיל 100 יהיה לך בן. לך לך, בגימטריה זה 100. לך, זה 50, לך זה גם 50. זה 100, בגיל 100 יהיה לך בן. טוב. אברהם היה מאוד מודאג, למי אני אשאיר את כל הרכוש העצום הזה? לא יהיה לי בן שימשיך את דרכי? מה שווה חיים? בן אדם נפטר, לא משאיר בן אחד אפילו שיגיד עליו קדיש, משהו, כלום. בן אדם צריך לפחות בן אחד. אז אברהם היה דואג, למי אני אשאיר? לאליעזר, עבד כנעני, אני אשאיר לו את כל הרכוש? והשם הבטיח לו, אל תדאג, יוצא חלציך יירש אותך. טוב, אז מה אנחנו רואים? ששרה היא זו שאמרה לאברהם, תיבנה מאגר. אגר, מי הייתה? בת של פרעה. שאברהם היה רעב בארץ, אברהם, שרה ולוט הלכו למצרים, שהגיעו למצרים ועמדו מול פרעה, שאלו מי זאת היפהפייה הזאת, הוא אמר, אחותי. מה זה אחותי? איזה מין דבר זה, אדם יגיד על אשתו שהיא אחותו, שהגוי, המלך ייקח עכשיו את אשתו אליה לחדר שינה. מי יגיד כזה דבר? אז מה התשובה? פחד שיהרגו אותו. נכון? מה עדיף? למות או לראות את אשתך בידיים של גוי ערל רשע בחדר שינה שלו? שאל אדם נורמלי, אדם שאוהב את אשתו והם ביחסים טובים, דבר שהוא נדיר מאוד בימינו, אבל יש כאלה עדיין. אדם כזה, פעם אמר לי איזה אחד שהוא חלם שאשתו הייתה עם מישהו אחר. 3 ימים הוא לא אכל, לא הלך לעבודה, והיה מעשן רצוף, מדוכא, מיואש ושבור. סך הכל זה היה חלום. תאר לך שזה היה מציאות. ואני מבטיח לכם שאברהם אבינו הוא פי 1,000 יותר צדיק מאותו אדם. אף על פי שהאדם הוא חרדי כביכול, אבל כל זאת, הוא לא מגיע לקרסוליים של אברהם אבינו. אז אם אברהם אבינו היה רואה חס וחלילה, חס ושלום, שהתמה הזה פרוע הרשע, תחשבו לכם עכשיו, יש אדם הרב הראשי, ואשתו רבצן הצדקת, ועכשיו מגיעים לאובמה, ואובמה אומר, האישה שלך מהיום היא שלי. או סדאם חוסיין היה עושה את זה הרבה לאנשים. איך בן אדם היה יכול לחיות? אז מה פה, מה כאן קורה? אברהם אומר, אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני.
ברגע שהם יבינו שזאת אשתי והם רוצים אותה, מיד יהרגו אותי, כי להרוג פה הורגים על שטויות. אמרת מילה לא במקום, עורפים לך את הראש. אבל עכשיו כדי לקחת את אשתי לא יהרגו אותי, ודאי שיהרגו אותי. אבל מה רואים? מתוך הגנאי רואים שבח. שהשפלים הכי גדולים שמוכנים לרצוח בשנייה, לא ייגעו באישה נשואה. מה שלא יהיה, יעדיפו לרצוח את הבעל קודם, כדי שאשתו תשתחרר ותהיה אלמנה, ואז ייגעו בה. ואנחנו, עם הספר, העם הנבחר, יש בתוכנו בארץ ובעולם אלפים שללא שום בושה מקיימים יחסים נשים נשואות. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. ניאוף, עונש מוות, חנק. אין להם חלק לעולם הבא. דברים נוראים פה, יש מה שהולך פה. פעם אחת אישה הייתה עם גבר שהוא לא בעלה, הנישואים שלה נגמרו. יש הרבה נשים שעשו את זה, ואז מה שקרה, הם לא גילו לבעלים, המשיכו להביא ילדים. אחר כך מתפלים למה יש את מה שקורה היום בנוער, בארץ. כמה דברים... מה נחשב הילד? הילד הוא לא ממזר, אבל עדיין זה כבר, הנישואים היו צריכים להתפרק. ממזר זה רק שאישה נשואה הביאה ילד מבעל, מאחד שהוא לא בעלה. זאת אומרת, בזמן שהייתה נשואה, היא זנתה והתעברה מגבר שהוא לא בעלה, שהוא יהודי. אם הוא גוי זה לא ממזר, דווקא שהוא יהודי. אז הילד ממזר, או חס וחליל אח ואחות שעשו גילוי עריות ונולד ילד, או בן ואימא, או דברים כאלה שהשם יצילנו רק מלחשוב על זה אפילו. טוב, נחזור רגע לעניין. אז עכשיו אני לא מבין. מה הועיל אברהם אבינו בזה שהוא אמר להם זאת אחותי? הרי קחו אותה, יהרגו אותו, ויקחו אותה, נכון? ויהרגו אותו, אז מה הרווחנו בזה? לא, אם היא אשתו, יהרגו אותו. אם היא אחותו, ישאירו אותו בחיים, והוא יצטרך לראות את אשתו יום יום אצל התמה הזה, לא יותר גרוע. אלא מה לעשות כאן? הוא לא אמר, תגידי שאת אחותי, הכוונה רווקה. מה פתאום? את אחותי ויש לך בעל בארץ, יש רב בארץ, באנו למצרים לקנות אוכל. אני השארתי את אשתי בארץ ואת השארת את בעלך בארץ, ועכשיו אם את תגידי שאת אשתי מיד יהרגו אותי, אבל אם את תגידי שאת אישה נשואה רק לאיש אחר, לא יודעים איפה הוא עכשיו. זה לא כמו היום עושים גוגל לראות איפה הוא גר, כן? מי את? שרה. מי זה בעלך? גרשון. מאיפה הוא גר? בארץ הקודש. לא היה כמו היום, רחובות, מסודרים. אנחנו יודעים את זה. אני אומר, זה סברה פשרה, רב אלישיב אומר את זה, אבל זה... לא, זה במדרש, גמרא. רב אלישיב הביא את זה מאיזשהו מקור כנראה, אבל זה סברה פשוטה מאוד. מה? כי אם אברהם יגיד שזה אחותו, הכוונה משמע רווקה, אז הם ייקחו את אשתו, ולנגד עיניו, שכל בר דעת מבין שזה יותר גרוע, עדיף למות כבר מאשר לראות כזה דבר. אמונה, אבל מה? יש לו אמונה. אז יש לו אמונה שיגיד שאשתו, אם יש לו אמונה. נכון. אז הוא לא אמר. אז קודם כל אתה כיוונת לרמב"ן. הרמב"ן אמר שזה היה מגרעה באמונה. זה דבר אחד. אבל אנחנו עכשיו מדברים עכשיו על הפשט, לא נכנס עכשיו לכל המפרשים וכל הוויכוחים שיש על העניין הזה, אבל רק שתבינו את הנקודה. אז עכשיו אברהם אבינו, שהוא איש החסד, והזוהר כבר אמר לנו שבגלל שישמעאל נימול אנחנו נסבול מהצאצאים של ישמעאל עד הסוף. דבר נוסף גורם שאנחנו סובלים מהם זה ששרה היא אמרה לאברהם להיבנות מהגר. הגר הייתה בת של פרעה. אחרי שראו את הניסים שיש לאברהם אבינו ואיזה אדם חשוב הוא, אמר לאבא שלה, עדיף לך להיות איתם עם הזוג הזה, תצטרפי אליהם. ואז היא אמרה, עדיף להיות משרתת של זה מאשר להיות פה מלכה של כל אלה פה, המצרים. היא באה איתם, ואז ששרה ראתה שהיא לא מצליחה להתאבר, היא אמרה, הנה, קח אותה, כמו פילגש, קח אותה, תביא את הילד. מאותו שנייה שנולד לתינוק על המכה הראשונה, קודם כל נולד תינוק אחד, שרה עשתה עין הרע מי, שאיך בשנייה היא, אני 50 שנה מחכה וזאת בשנייה אחת נדברה,
אז באופן טבעי נכנס לה ככה, נפל לה, מת לה ילד אחד. עכשיו שנולד זה ישמעאל, מאותה שנייה כתוב רש"י כותב, כתוב על הפסוק, ותקל גבירתה בעיניה. זאת אומרת, שרה היא כבר לא גבירה בשבילי. מי בכלל? 50 שנה השם לא נותן לילדים, אני מכה ראשונה ילד, מכה שנייה ילד. מי אתה תגיע, תרדי בי? השרה לקחה ללב, מה, היא מזלזלת בי? מילא, אני נתתי לך להביא את הילד, אבל עכשיו מאותה שנייה אני נהפכתי בעיניה לכלום, אז היא רדתה בה, אז ממילא היא ברחה. ואז בא למלאך, על זה רבי שמעון בר יוחאי בחר, באו לה חמישה מלאכים. ואמר רבי שמעון בר יוחאי, שהקיסר הרומאי עשה גזרות על הארץ, והיהודים היו בוכים, והורסים את הדת, ואסור ברית מילה, ואסור שבת, אז אמרו, מי ילך ידבר איתם? אמרו, רבי שמעון בר יוחאי, הוא מלומד בניסים. אז הלכו, המלאך רבי שמעון בר יוחאי, בא לו שד. השד הזה קוראים לו בן תמליון. זה היה השם שלו. והוא בא, אמר לו, אני באתי לעזור לך. כשאנחנו נגיע, אני אכנס בתוך הגוף של הבת של המלך, ואני אתחיל לצעוק מהגרון שלה כל מיני קולות, ואז הם ישתגעו, יגידו, מה, נכנס לדיבוק, מה נעשה? ואתה תעשה מה שתעשה, ואני אצא משם, ואז יראו שאתה הצלת את הילדה, יהיו חייבים לך. וממילא יבטלו את הגזרות. בדיוק ככה היה. אז אחרי זה רבי שמעון בר יוחאי בכה, אומר, תראה מה ההבדל בינינו, הדור הזה, לדור של אברהם אבינו. בדור שלנו, רבי שמעון בר יוחאי, גדול החכמים, הוא ורבי עקיבא, הקדוש ברוך הוא שולח לו שד שיעזור לו. ואגר שפחה ערבייה של אברהם אבינו, באו לה חמישה מלאכים. בזמן שהיא זרקה את הילד, נתנה לו למות, כי לא היה מים, נגמר המים, וחום, אני לא צריך לספר לכם בחום של המדבר מה הולך. כבר עמדו למות, אז היא שמה את הילד רחוק, שהיא לא תרשמע אותו מת. פתאום באו למלאכים, הצילו אותם וכו', תחזרי לגבירתך. אומר הרמב"ן, לא אני, הרמב"ן, שבגלל זה, כל הדורות שיבואו אחרי זה, הבנים של שרה יסבלו מהבנים של הגר. כל בעולם הזה, מידה כנגד מידה, תראו מה מדור. אף על פי שהיא רדתה בה בצדק, לא סתם. זלזלה בה, והישמעאל, כמו שהוא אמר, מצחק, רוצח, עובד עבודה זרה, מצחק, עושה צחוק מיצחק. היה מכוון עליו חץ וקש. כן, כל מיני, המדרשים מלאים בתיאורים מי זה היה ישמעאל, כן. בכל אופן, מה אנחנו רואים מפה? שאפילו למעשה שעשית בדין, יש לו השלכות, פלא פלאים. עד היום אתה סובל מהם, אתה לא יכול להתפטר מזה, אין, לא יעזור כלום. הרבה אומרים, תראה, הכל בגלל הקוראן, ודאי שהקוראן הוסיף הרבה שמן למדורה. אבל לא לשכוח את ההיסטוריה, הם עשו לנו צרות גם לפני שהיה קוראן, לא רק מהיום. דרך אגב, בפרקי רבי אליעזר כתוב שם לפני 2000 שנה בערך, שזה בערך 600 שנה לפני שהם בנו את המסגד, שהעתידים בני ישמעאל לבנות בניין בהיכל. איך הוא ידע? איך הוא ידע שיום אחד במקום בית מקדש יהיה בניין של ישמעאלים שם? סטוריה, אתה רואה שחזל כבר ידעו, אלה המסורות, מה עומד להיות, וגם אותם חזל אמרו גם איך יהיה הסוף שלהם, של אותם ערבים. נחזור רגע לעניין. אז אברהם אבינו נימול, יושב ביום השלישי פתח האוהל. למה? מחפש אורחים. למה דווקא יום שלישי? כי זה יום הכי קשה למילה. אז הפצע קצת מגליד, מרגישים הרבה כאבים. ועכשיו הקדוש ברוך הוא רצה, שהוא יודע שאברהם לא יכול יום בלי אורחים. הרי הוא עשה מלון, כולם אוכלים על חשבונו, מארבע כיוונים הוא פתוח, אז הוא עומד עכשיו מחפש להכניס אורחים אליו הביתה. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוציא חמה מנרתיקה, עשה איזה חור קטן ככה בנרתיק של השמש. דרך אגב, מפה אתה גם רואה שלחזל היה ידע אסטרונומי. מה הפירוש? מי ידע לפני 2000 שנה, בזמן מדרש רבה, או כל המדרשים שנכתבו לפני חלק 1800 שנה, מי ידע שלשמש יש נרתיק? אין, רק היום, בזכות נאסא, רואים את זה. עם ציוד מיוחד, אינפררד, אינפרזה, כל מיני, אז רואים שבאמת יש לשמש קליפה. אבל מי ידע אז? והחזל אמרו לך שהקדוש ברוך הוא הוציא חמה מנרתיקה, והיה חום אימים, יום הכי חם שהיה פה בעולם.
לא מזמן היה 50 מעלות, עשרות מתו במצרים, כל מיני מקומות. לפעמים יש גלי חום, אלפים מתים מהחום. למה? יש מקומות, אין מזגן. לא כל מקום יש מזגן. אתם חושבים, טוב, זה מדינות עולם שלישי. א', בארץ, הנה עכשיו יומיים כבר אין חשמל. אנשים יושבים בחושך, ובארץ כל הזמן חם, אפילו בחורף. חלק מזיעים, יש מקומות שקר בלילה, אין חימום, אין אורות. המים לא עובד, בגלל שהפאמפ זה חשמלי, המשאבה. מסכנים שם אנשים. אנחנו עברנו את זה פעם פה שבוע. אתם זוכרים שהיה בניו יורק פה שבוע הפסקת חשמל. שבוע, בחלק מהמקומות, בחלק מהמקומות אחרי יום יומיים חזר. ואז היה קור. למזלי, היה לנו שכן עם גנרטור, הבן שלו חשמלאי משך חוט מהגנרטור שלו אליי לבית. לפחות קצת אור היה לנו לטעון את הטלפון, דברים של, שאתה חייב לעבוד, לעשות דברים. אבל היה קור אימים. לא היה מספיק כוח מהגנרטור להפעיל את כל החימומים בבית. היינו רועדים פה מקור, היה פה איזה 10 מתחת לאפס, אז שהיה סופה עם השלג, נפלו פה חוטים וכו', לקח שבוע לסדר. במילא אתם חושבים, טוב, מדינות עולם שלישי זה ככה, זה לא נכון. אני הייתי במילאנו, איטליה, זה אחד הערים המפותחות, לא? רוב האנשים אין להם מזגן שם. לא אומרת, חום רצח, אימים, 40 מעלות צלזיות, לחוט, עד מזגנים. יש כאלה מקומות שאנשים פשוט לא, פעם בכמה זמן נופל להם גל חום, אבל הם לא. אז מה קורה? אברהם יושב עכשיו בחום אימים, חום אימים. למה השם מוציא חום אימים? שאף אחד לא ילך במדבריות. מי ילך עכשיו בחום הזה? אי אפשר, אין, אפשר למות. פתאום הוא רואה שאברהם עדיין יוצא במצבו, מחפש אורחים. יש כלל בעולם, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. שמעתם את הכלל הזה או לא? אדם רוצה ללכת לרע, מסיים לו. אדם רוצה להתאר, מסיים לו. למה מסיים לאדם שרוצה להתאמה ולעשות רע? תעזור רק לצדים. למה אתה עוזר לאדם שיפול? אלא מה? העולם הזה הוא בחירה, אתה צריך לבחור את הדבר המתאים. תבחר בטוב, יעזרו לך, תבחר ברע, יעזרו לך, כי הקדוש ברוך הוא עוזר לכולם. רק מה? בסוף, עתיד אדם, ניתן דין וחשבון על מעשיו הרעים. מה שבחרת רע, בחרת רע. אז תראו דבר מאוד מעניין. אז אברהם אבינו יוצא עכשיו לחפש אורחים בחום, מי יודע, 60, 70 מעלות צלזיוס. חום רצח, אף אחד לא בא. הוא רואה שהקדוש ברוך הוא מצטער שאין אורחים, עם הכיף שלו, שהלך לו שלושה ערבים, מלאכים. מלאך יכול לבוא באיזה צורה שאתה רוצה. הופיע כשלושה פלאחים. מגיעים, מהר, הוא מתחנן אליהם, אל תעברו מפה, כנסו אליי, לאכול אצלי וזה. טוב, הסכימו, מהר, שטף להם את הרגליים, הביא ככה פיילה של מים וכאלו. ומה קרה? מהר שלח את ישמעאל, תביא עגלים, שחט להם שלושה עגלים. 20 איש יכולים לאכול מעגל, מה צריך שלושה עגלים? כמה כבר ערבי אוכל? ערבי אחד גומר עגל שלם? לא, אלא רצה לתת להם לשונות. אז אני פעם שאלתי, מה הבעיה? לשון זה דבר מאוד ארוך. אנחנו רק רואים איזה 15 סנטימטר של הלשון של הפרה, שהיא אוכלת את העשב. אבל זה המון, זה ארוך מאוד, זה יורד לתוך הגרון, זה נעווה. זה ארוך מאוד, תחתוך להם את הגרון לשלושה חלקים. מה צריך להרוג שלושה? זה לא כמו היום יש לך פריזר, אתה חותך אותם לסטייקים ומכניס בפריזר. שחטת שלושה עגלים, אם אתה לא אוכל אותם תוך שעה שעתיים, זה מתקלקל הבשר. אין פריג'ידר, אין מקרר וכל זה. אלא מראים לך את מעלת ההכנסת אורחים של אברהם. לא מספיק ערבים. שאז היו עובדי אלילים. עוד לא היה אסלאם. וגם חום היום. וגם הוא חולה מהברית מילה, יום השלישי. וגם משקיע בהם הון. איזה אדם עכשיו, נגיד אדם שיש לו הרבה כבשים ופרות וכו'. כבש פה עולה 300 דולר. כבש. יבואו לך שלושה ערבים עכשיו, אחמד, מוחמד ומחמוד. שלושתם עכשיו עוברים, היי, מחמדים יקרים, בואו, בואו, בואו על חשבוני. עגל כמה עולה? 1,000-2,000 דולר עולה עגל היום? ועוד מה תהיה פרה, זה יהיה שווה אלפי דולרים, מבחינת בשר זה 10,000 דולר סטייקים רק.
את העצמות שלהם מוכרים, של החמין, כל עצם $5 בקוצ'ר ברוצ'ר. ראיתם את זה? זה נקרא מרובון. סתם, עושים לך כמה עצמות, אין בזה כלום. רק עצמות עם טיפה שומן, אתה משלם על העצמות כסף. מה? בכל אופן, תשמעו איזה דבר מעניין. אז הוא מוכן להשקיע בהם אלפי דולרים. פותח להם שולחן. אנשים עושים בבית שלהם בר מצווה וזה, לא ככה מבזבזים. מביאים 3 עגלים. אברהם, אין לו בעיה, הוא עשיר. כתוב כל דבר שאברהם עשה בעצמו בשבילם, ככה השם עושה לבניו בעצמו. כל דבר שעשה על ידי שליח, אמר לשרה, מערי לושי עוגות. מה זה עוגות? עוגה זה דבר עגול, מלשון עגול. איזה עוגות הוא דיבר? מצות, היה פסח. אז היא הולכת לעשות מצות עגולות, הוא מכינה להם מצות. איזה מצות? לא כמו המצות שלנו, דיקטים, קרקרים כאלה. יותר דומה לשל התימנים. ראיתם את המצות של התימנים? זה נראה כמו פיטה. אני תמיד התפלאתי איך כתוב בהגדה, יבצע את המצה האמצעית בצורה של וו ודלד. אז אני אמרתי, איך אפשר לחתוך מצה קרקר כזה? תחתוך אותו בעצם, זה מתפרק ל4 חתיכות. אבל עד שנתקלתי לראשונה בחיי במצות של תימנים, זה כמו פיטה, אתה חותך את זה איך שאתה רוצה. זה רך. רק מה הבעיה בזה? שזה חם, זה דבר טעים מאוד. אתה אוכל את זה, אתה נהנה. איך שזה מתקרר, זה נהיה אבן. כדאי שיהיה לך שיניים חזקות, אם לא, הלך השיניים, כן? טוב, נחזור לעניין. אז עכשיו, אברהם אבינו, פרשני המקרא חיפשו את הסיבה לציון העובדה שזה היה כחום היום. למה זה מראים את זה בתורה? למה? כתוב בעניין ברית מילה, וימול את בשר עולתם בעצם היום, כאשר דיבר איתו אלוקים. על זה נאמר במדרש, אילו נימול היה בלילה, למה דווקא ברית מילה חייבת להיות ביום? מה זה משנה להשם אם נחתוך את העולה ביום או בלילה? מה זה משנה? במיוחד בימינו שיש חשמל בכלל. אז מה ההבדל? שעשו ברית מילה בערב, אחרי עבודה, אף אחד לא בלחץ. אלא היו אומרים הגויים, לא ידענו שנימול, לא שמענו, מה, בלילה אז לא היה חשמל. עשית בלילה, מי יודע מזה? אף אחד לא יודע. כן? אז על כך שהוא עשה בזמן היום, אז פרשת, השמועה פשטה, שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם לעשות ברית מילה, אז כאילו שהשם. רבי יונתן אייבשיץ, הוא כותב, אברהם אבינו לעג, גם בכנען, כמו בעבר, על האלילים ועובדיהם. הרי אברהם כל הזמן היה מטיף להם. מה אתם עובדים לאלילים, בניתם פסלים? אבא שלו הרי היה פתח חנות אלקטרוניקה. מוכר אייפדים, אייפונים, מוכר, אני יודע מה. כל הרעל שבעולם, תרח, היה לו ביזנס מסגשג. מה שאתה רוצה, אנדרואיד, אפול, אני יודע, ווינדו, שווינדו, יש לו תוכנות לפייס, מה שאתה רוצה יש לו. אז היום יש לנו תשתיות האלה, פעם זה היה אלילים. אז אבא שלו שם את אברהם שישגיח על האלילים, הלך וחזר, רואה כל האלילים הקטנים, כולם שבורים מרוסקים. אומר לו, אבי, מה עשית? אומר לו, זה לא אני. אתה רואה את הפסל הזה? הוא תפס קריזה על כולם, תפס את המקל הזה, הוריד את כולם ככה בשנייה. אז אמר לו, מה, אתה עובד עליי? אלה לא יכולים לזוז. אומר לו, או! סוף סוף קיבלת שכל, לזוז לא יכולים, אתה משתחווה להם? מה, אתמול עשינו אותם במפעל, עכשיו אתה בא משתחווה להם, מוכר אותם לאנשים, עובד עליהם. יש עוד סיפור במדרש שבא איזו אישה הביאה איזה סיר, הוא אמר לאבא שלו, תראה, הביאה איזו אישה הזאת, הביאה סיר, היא באה אמרה, אני רוצה לקנות איזה גד. אז הוא אמר לה, איזה גד את רוצה? קטן, גדול, יש לנו ב-20, יש לנו ב-40. תגידי, איזה גד את רוצה? אז בסוף הוא אמר לה, תגידי, טיפשה מטופשת. אנחנו בנינו את זה, הגד הזה הוא בן יום, ואת בת 50. איך הוא בדיוק יעזור לך אם את יותר, מיותר סקנה ממנו? באת לעולם לפניו. אז הוא היה לו מרחיק את הקליינטים.
איזה בן אבא שלא שם אותו בביזנס והוא מגרש את הקליינטים? זה יכול להיות כזה דבר? מעשה שהיה פה במנהטן, אתם יודעים, בבאורים מוכרים נברשות, שנדלירס, לוסטרות, לא יודע איך קוראים לזה בעברית. נברשת, נברשת, נברשות. אבל קריסטלים, כל מיני כאלה, משהו בומבסטי. אז יש לזה אחת בעלת תשובה, שומרת שבת, צניעות וזה, אבל אבא שלה, מה שנקרא מסורתי. אתם יודעים מה זה מסורתי? יש לו מסור בצורה של תי. כל יום חותך עוד מצווה, שלא נשאר מה לחתוך. וקיצור, אבא שלה מסורתי, אבל הולך בשבת לביזנס. פותח בשבת. גומר בית כנסת על הבוקר, מרביץ תחמין, והולך פותח בבאורי את החנות, מוכר קצת נברשות. יום אחד אבא שלה צריך לנסוע כמה ימים לאיזה שואו. יש איזו תערוכה של נברשות, אומר לה, את חייבת להשגיח בחנות. אז היא אמרה לו, אין בעיה, חמישי, שישי, אני אשגיח, אבל שבת אני לא הולכת לחנות. לא, פעם אחת תעשי למען אבא שלך, כיבוד הורים, מה פתאום, אני לא יכולה, וזה, תשמעי, אין ברירה. אז היא עשתה חשבון, טוב, מה אני אעשה, אבא שלי לא מוותר. טוב, אני אשן במלון, אני בבוקר אבוא לחנות, יש את הגוי שפותח וזה, אני רק אשגיח, לא אעשה כלום, לא ימחור, לא... מה עשתה? כל בן אדם שהיה מכנס לחנות, היה אומר, כמה זה עולה? נגיד היה עולה $100, אומרת לו 300. כמה זה? זה נגיד $200, 400. אז הקליינטים ישר בורחים, יש שם איזה 20 חנויות, אחד לאנש, כולם נברשות. פתאום נכנס איזה נוצרי אחד, מטופח ככה, לבוש וכו', אומר, הלו, יס, מראה להם, אומר, יש להם דוגמאות, אומר, אני רוצה את השנדליר הזה, הגדול הזה, כמה זה עולה? אז היא עושה חשבון, זה השנדליר הזה, עולה $50,000. זה משהו ענק לבתי כנסת, הם להבדיל בוחרים את זה בכנסיות, קריסטלים ודיזיין. אמרה, אני אגיד לו $100,000, הוא יברח. אמרה לו $100,000. אומר לה, מה? מה כל כך יקר? מה יש בזה? אומרת לו, זה המחיר, אדוני, אני רק עובדת פה. לא, את הגזמת, זה לא יכול להיות. אומרת לו, take it or leave it. איך אומרים? סע. אז ההוא הלך. ככה כל היום לא מכרו כלום. לא פתחו את הקופה. הבריחה את כל הלקוחות. טוב, אבא שלה חוזר, אז הוא ראה שהיה ביזנס. הוא רואה את כל הקופה ביחד. חמישי, שישה, מה? למה היה כזה חלש? פתאום נכנס... יום שני, אותו גוי, אומר לה, אין לי ברירה, אני חייב לקנות את זה. אומרת לו, למה? אומר, אבל הלכתי בכל החניות, אף אחד אין לו את הדגם הזה. זה בדיוק מה שאנחנו צריכים. רוצה לקנות את זה לכנסייה שלו, את השנדיליר הזה. לשים שם בכניסה, לא יודע מה. אמר, אוקיי, הנה $100,000. מוציא חבילה, לספור לה כסף. אז אבא שלה מסתכל, אומר, איזה $100,000, זה עולה $50,000. היא עושה לו שב בשקט. ההוא מרביץ וזה, don't want, אתה מביא את הכתובת, לא יודע, אולם חתונות, לא יודע לאן הוא קנה את זה. בקיצור, הוא הלך, אז הוא אומר לה, מה זה? אומרת לו, בשבת אני מודה, את חטאי אני מזכיר. איך יוסף אמר, איך אמר שר המשקים, אומר, את חטאי אני מזכיר היום, יש איזה אחד בבית העשורים, וזה, איזה עברי, הוא פותר חלומות. אז היא אמרה, לא תשמע, כשאתה הלכת, אני הרי לא מחלל שבת, אני לא יחלל שם בשביל כסף. אז אני מצאתי רעיון, כל מי שנכנס אמרתי לו כפול. זה בא, אמרתי לו 100,000. ברח, הלך, בדק, אין, חזר, עכשיו, אין ברירה, מה אני אגיד לו, אני עבדתי עליך, זה 50? מכרה לו את זה ב-100,000, אומר לו, אתה רואה, בדקה עשית יותר ממה שהיית מרוויח ב-20 שבתות שהיית מחלל, בגלל שלא חיללת. שכנעה אותו לסגור את הביזנס בסוף בשבת. הראתה לו שכל הפרנסה זה משמיים, אתה יכול לראות, נראה שאתה מפסיד כל שבת, מפסיד, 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 יום אחד מכה, עכשיו הייתי בשיעור, הנה הוא היה איתי שם. כשנגמר השיעור, הייתה שם אישה, מבוגרת קצת, שעכשיו דיברה איתי, הסיבה שאני איחרתי פה, היא הייתה אמורה לדבר איתי 5 דקות, דיברה איתי 20 דקות. לא סתם כתוב 9 קווים נטלו אנשים של דיבור.
אישה מאוד נחמדה, צדקת, סיפרה לי שבשנות ה-80 היא זכתה בלוטו 6 נקודה משהו מיליון דולר. זה כמו 30 מיליון של היום. שנות ה-80, זה 30 שנה. אמרתי לה, פה זכית? כן, זכתה בלוטו. שומעים? טוב, אתם יודעים, כל מי שזוכה בלוטו, רק צרות בא לו בחיים. תלמדו את הכלל הזה. מכל המאות אמריקאים שזכו בלוטו, עשו כתבה לפני כמה שנים. רק 2 אמרו שזה היה ברכה. ממאות. כולם אמרו, זה הרס לנו את החיים. כמעט כולם התגרשו, חלק נכנסו לאימורים, חלק הפסידו בנדלן, חלק התמכרו לסמים. דברים נוראים. יש כאלה, מהיום שהם זכו בלוטו, פתאום יש תורות ליד הבית שלהם. באים שנוררים. תעזור, בית תמחוי, בית זה, בית ככה, בית רחל, בית שרה, בית הדסה. אז כבר אומר, עדיף שנהייתי זוכה, והשני הייתי פקיד. כל היום. אני פעם ראיתי במו עיניי איזה אחד מהמיליארדרים שיש פה, אחד המיליארדרים הגדולים, הייתי באיזה חתונה, והוא גם היה. איך שהתיישב המסכן לאכול את העוף, עמדו 30 איש בתור לידו על הראש שלו. הוא נסה לאכול, שורה. כל אחד, יש לי זה, יש לי מקווה, יש לי ישיבה, יש לי בית כנסת. אמרתי לעצמי, עדיף להיות אדם פשוט, ועל כל מקום רוטפים אחריך בשביל הכסף. זה לא פשוט. פעם איזה אחד, הוא בא, אומר לו, תשמע, הוא בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, שודדים לי כל הזמן את הבית, פורצים לי כל חודש את הבית. לא יודע מה קורה פה, מה? שם מנעול פורצים, מה זה פה? יש פה יותר מדי נרקומנים בשכונה. אומר לו הרב, זה בגלל שאין לך מזוזה, חביבי. בוא הנה, עכשיו אני אמכור לך מזוזה, אתה רואה? שים את המזוזה בדלת, לא יהיה לך שום שודדים יותר. תראה בעצמך איך זה ישמור עליך. ההוא מיד שילם, קנה את המזוזה, שם. טוב. אחרי חודש, הרב פוגש אותו. נו? פסקו הפריצות? אומר לו, כבוד הרב, בוא, תעשה טובה, בוא מהר, קח את המזוזה. אומר לו, מה, זה לא עזר? אומר לו, פריצות, פסקו. אומר לו, נו, אז מה? אומר, נהיה יותר גרוע. כל שנייה דופק לי מישהו בדלת, תרומה, תרומה. לפני שהיה לי מזוזה, חשבו גוי. לא דפקו לי בדלת. אני עשיתי מזוזה 50 איש בשבוע. אומר, עדיף שיפרצו פעם בחודש, מאשר כל היום ידפקו לי בדלת. שומעים? טוב, נחזור לעניין. אז הרב יונתן אייבז'יץ אומר, הרי אברהם עשה צחוק מעובדי אלילים. אך בהיותו בכנען, איש לא פגע בו בשל כך. איך זה ייתכן? אם עכשיו אתה תלך למדינה ערבית ועשה צחוק מהאסלאם, תעמוד ליד המסגד, תצרח. מפגרים, טיפשים, מוחמד קדאב, כל מיני צעקות תצעק שם. תוך שנייה ישחטו אותך, לא ישאירו לך, אוזן לא ישאירו לך אפילו. דרך אגב, הרמב״ם עשה את זה. כשהוא עזב את ספרד והגיע למצרים, הוא בא, עמד ליד מסגד, החזיק בקבוק יין, ואמר, ערבי שיגע בבקבוק יין הזה, הוא נהיה טמא, אסור ליהודי לשתות ממנו, זה נסך. הערבים מסתכלים ככה, תאפסו אותו, הביאו אותו מיד למלך במצרים למשפט. אז עוד היו עושים משפט שם, לפני שהיו מוצאים סכין, חותכים אותך. מביאים אותו למלך. אז כשהוא הגיע למלך, אומרים, זה היהודי הזה עומד מול המסגד, מתגרה בנו. אז אומר לו המלך, מי אתה? מאיפה באת? איך אתה עושה כזה דבר? אז הוא אומר לו, תשמע, אני חכם של היהודים, באתי מספרד, הגעתי לפה באונייה, ואני, היה לי שני דרכים להכיר את כבודו. הדרך הקצרה והדרך הארוכה. בדרך הארוכה לוקח 30 שנה שמכניסים אותי אליך לפגישה. אני ידעתי שאצלכם יש חוק, אתם מביאים למשפט. עמדתי, צעקתי, מיד הביאו אותי אליך למשפט. עכשיו תבחן, תראה מי אני. שאל אותי מתמטיקה, פילוסופיה, אסטרונומיה. אז הוא ראה, אני דוקטור גם. אז המלך מיד נפל לו אוצר ביד. שאיבד אותו אליו. הרמב״ם כותב, תסתכלו בכתבים שלו. הוא היה עובד כמו עבד של המלך, לא רק היה מטפל בו, היה מטפל בכל הערבים שם. מהבוקר עד הלילה היו באים אליו ערבים, נשים, ילדים, אנשים,
הוא היה צריך לרפא אותם, לעשות להם תרופות. והוא מספר, הוא פעם אחת כתב, גם היום לא היה לי זמן לאכול כל היום, מטפל בישמעאלים כל היום, והיום אומר, מתתי מרעב. ככה במילים האלה, הרגשתי שאני מת מרעב. ביקשתי מהם מחילה, שאוכל 5 דקות להפסיק לאכול את ארוחה, את ארוחתי, ככה הוא כותב שם. זאת אומרת, הרמב״ם הגדול, תראו, עשה כבוד להם, לכל השפלים האלה שבאו אליו לטיפול, בבקש מהם ברשות, תנו לי בבקשה 5 דקות שאני רק יוכל. שומעים? איזה ענווה הייתה לו. טוב, בכל אופן, גם הרב עובדיה במצרים, הוא סבל הרבה שם, בקהיר הוא היה. סבל שם, גם לא היה שם הרבה אנשים ממירת שמיים, אפילו מועל אחד נורמלי לא היה, היה צריך לבוא מאלכסנדריה. באחד הבנים של הרב עובדיה, אני חושב רבי אברהם יוסף, הוא נולד במצרים, בזמן שהוא היה הרב הראשי שם. ושם היה צריך להביא איזה מועל שהוא שומר שבת מרחוק כדי שימול אותו. בגלל שהמועל שהיה בעיר לא היה שומר שבת אפילו. עד כדי כך היה שם. הוא סבל הרבה מהם. שהוא יצא משם, לקחו לו את כל הכתבים שלו. הוא היה צריך לתת להם כסף כדי שלא ייקחו לו את זה. את הכסף, הקצת כסף שהיה לו. איך בכלל הרב עובדיה הגיע למצרים? איך הגיע להיות הרב? הוא היה בן 20 ומשהו, הוא היה נשוי טרי. הוא היה נער, מה? רב הראשי של מצרים, למה? שלח אותו הרב שלו, ישיבת פורת יוסף, הרב עזרא עטייה. איך זה קרה? הרב עובדיה התחתן, הוא כותב עכשיו הרב שטרית, שהיה לומד עם הרב עובדיה מעל 20 שנה, יום יום, כמה שעות כל יום, כל הספרים שהם כתבו ב-20 שנה, זה הרב שטרית כתב. הוא כותב עכשיו בספרו, משהו, ספר, שמביא, מראה לך מי זה היה חכם עובדיה מבפנים, לא סתם. אמר, הרב עובדיה כתב שם, כשהוא התחתן, הייתה לו צלחת אחת, צלחת אחת לאשתו, מזלג אחד היה לכל אחד, לא היה להם חשמל, למרות שכבר היה לחלק מהאנשים חשמל בארץ, היה לו מנורת נפט, היה לו עומד עם המנורת נפט, בקושי רואים כלום, שומעים? והוא אומר שהוא היה יושב, היה קור אימים בירושלים בלילות בחורף, הייתי יושב עד שהרגליים שלי נהפכו לקרח. אתם יודעים שקר, אתה לא מרגיש את הרגליים, אתה נוגע בהם, תכניס מסמר, אתה לא, הרגליים כפו, נהיו כמו גוש קרח. ככה נהיים גדול הדור. לא עם סיגר ופפיון ויושב במסגן ולומד במחשב. איך נהיים גדול הדור? לכן אני אומר, תראה, בדור שלנו אמנם יש הרבה חכמים, אבל זה לא אותו דבר. לא אנשים שהמיתו את עצמם בצורה כזאת אבסולוטית, שהתורה הייתה כל החיים שלהם, לא, לא עניין אותם כלום, רק תורה. היום זה תורה ועוד כמה דברים. שבא אליו הרב עזרא עטייה לביקור, וראה באיזה עוני הוא חי, בחדר אחד קטן, מיטה, שולחן, 2 כיסאות, 2 צלחות וכוסות, גם כל אחד כוס היה לו. לא היה להם כוס לתת להם לשתות. אמר לו, אני אסדר לך תפקיד, תלך למצרים, שלח אותו למצרים, שילמד שיש, גם היה לו משכורת מהקהילה. לא היה מה לאכול לאנשים. לא כמו היום מתפנקים כולם, בן אדם יש לו 20 חדרים, הילדים מתלבטים באיזה חדר אני ישן הלילה. זה לא היה אותו דבר. אז הרב יונתן אייבשיץ היה צוחק עליהם, מלגלג, יש מצווה ללגלג על עובדי אלילים. נוצרים, בודהיסטים, משתחווים לכל מיני פסלים, במזרח, נפאל, כל המקומות האלה. זה הדבר היחיד שמותר לצחוק על אנשים. על עובדי אלילים. מותר ללגלג עליהם, מצווה ללגלג עליהם. אז אברהם היה מלגלג עליהם, אז רב יונתן אייבשיץ אומר, תראה, לא נגעו בו. למה? כשאברהם עשה את זה, אז כשלא נגעו בו שם, לא היה ניכר שהקדוש ברוך הוא באמת שומר עליו. אף אחד עוד לא ידע מי זה הקדוש ברוך הוא, לא הייתה תורה עדיין, לא ידעו מה זה אמונה וכו'. אלא אברהם, אמרו אברהם עשיר גדול, גיבור חיל, יודע להילחם היטב, במיוחד שהוא הוכיח את כוחו במלחמתו עם 5 המלכים, 4 הביסו את 5, ואברהם הלך שחרר את לוט וזרק חול, חיצים,
הוא ואליעזר ועוד כמה משרתים באו איתם, חיסלו אותם, שחררו שם את לוט, רעדו ממנו. אז הוא אומר, זה לא ראיה שיש לו קדוש ברוך הוא, הוא סתם גיבור מלחמה, מה? מה עשה הקדוש ברוך הוא? ציווה את אברהם למול בעצם היום, שכולם ידעו שהיום הוא נימול, הזדמנות להרוג אותו, לא יכול לזוז, הוא במיטה, חולה. לא כמו היום משאר דמה. אני, כל הזמן באים לי יהודים שלא עשו ברית מילה מרוסיה. כל הזמן. היהודים האלה, אני צריך לסדר להם ברית מילה. ויש כאן מועל אחד צדיק, לא יאומן כי יסופר, בלי עין הרע שהשם ייתן לו עוד 30-40 שנה חיים בעזרת השם, עד 120 ופלוס, למה הוא ממש נכס. מה זה נכס? קודם כל הוא בן 86 בלי עין הרע, הוא מועל, הוא לא מסרב לקבל כסף על הברית מילה. והוא מעל גם מבוגרים, עכשיו למול מבוגרים זה כבר ממש ניתוח, זה לא צחוק. מועל אחר מבקש אלפי דולרים, זה כמו פרסיג'ר, אתה הולך לטיפול שורש, קוראים אותך היום באלפי דולרים. זה ממש ניתוח. הוא מסרב לקבל כסף, צדיק. קוראים לו הרב כהן, אב אשכנזי נחמד, בן 86. אז שלחתי לו כבר כמה רוסים. היה לו מזמן, אז שלחתי לו אחד בן 52. שהרוסי הזה פעם ראשונה לשיעור שלי, אתם יכולים לשמוע אותו בשיעורים באנגלית, כל שיעור שומעים את הקול שלו. בטח אתם כבר יודעים על מי אני מדבר, לפי הקול. בקיצור, הרוסי הזה, הוא לא ידע בחיים שלו כלום, גדל קומוניסט. אמא שלו הייתה מורה בבית ספר רוסי של גויים, והוא לא יודע, לא עשו לו ברית מילה, כי זה היה מסוכן, סכנה, אתה הולך למקלחות, מקומות, הראו שאתה יהודי שם, הוא היה בסנט פיטרסבורג, שם, ויש שם אנטישמים גדולים, וקיצור, הבן אדם בא, הוא היה שואל שאלות, אנשים היו משתגעים, איך יש לך סבלנות בשבילו? איך יש לך סבלנות בשבילו? איך יש לך סבלנות בשבילו? די, שיפסיק, שלא ישן שאלות. ואני אמרתי, דווקא זה הניסיון שלי, הבן אדם הזה. שזה תינוק שנשבע גמור היה הבן אדם הזה. בקיצור, לאט לאט הוא התחיל להתקדם, הוא לא בן אדם טיפש, גם יש עסקים גדול. בקיצור, לאט לאט הוא התקדם, ובסוף מה קרה? נהיה שומר שבת, יש לו תפילין, קנה סידור עברית רוסית, או אנגלית רוסית, תרגום ברוסית, התחיל ללמוד, הולך כל יום לשיעור בבית כנסת, לומד קצת גמרא, כל יום מביא לי קושיות, שולח לי אימיילים עם קושיות על הגמרא, איך כתוב ככה, מדבר לעניין. לאט לאט הבן אדם אוכל כשר, יום אחד הוא בא ואומר לי, תשמע, אתה יודע, אני גדלתי ברוסיה, אין לי ברית מילה. מזל יש לנו את הצדיק הזה, איפה עכשיו היהוד, מי עושה לו ברית מילה בחינם? לא נעים, עכשיו בן אדם כזה מתקרב לדת, יחייבו אותו $10,000 על ברית, יגיד, דת זה ביזנס. כן, אתם יודעים איך היצר הרע עובד, לא, אני לא צריך לספר לכם. קיצור, הלך אל הרב הזה, מה זה, אהב אותו, עשה כזה קידוש השם המועל הזה. בקיצור, מאז, שלחתי לו עוד כמה אנשים, המקרה האחרון היה אישה אחת ממיניסוטה. גם היהודים יש לך במיניסוטה, על יד אחת אפשר לספור. שם ארץ הקרח, פתאום איזה אחת, גם רוסיה, שהייתה נשואה לאחד נאצי, גוי, והיא בעצמה הייתה כמו גויה יהודיה. תראו מה זה הכוח של ההרצאות, שזה הולך לכל העולם. התחילה לשמוע הרצאות איכשהו זה קפץ לה, תאור אין סייאנס, משהו, משהו, תורה ומדע, קפץ לה, התחילה להקשיב להרצאות מסקרנות, לא יאומן איזה לב יש לאישה הזאת, צ'יק צ'ק, התחילה לשמור, לקיים, כל מה שהיא לומדת היא מקיימת, פלא פלאים. יום אחד היא שולחת אימייל, מה אני אעשה עם הבן שלי, בן שבע, יהודי, ואין לו ברית מילה ואני גרושה, בינתיים היא גרושה. אז אני אומר, טוב, מה נעשה? חייבים למול את הילד. אבל היא אומרת, אם אנחנו נעשה לו ברית, הוא כל כמה ימים אצל אבא שלו, כל יום, יומיים, אבא שלו בא, לוקח אותו, מחזיר אותו. אם אבא שלו יראה שעשה לו ברית מילה, זה הסוף שלי, הוא יבקש משמורת על הילד. ילך פה לבית משפט, כי כתוב אצלנו שכל טיפול רפואי שהילד צריך לעבור, זה צריך הסכמה של שני הצדדים. זה כתוב בהסכם גירושין. אז אם אני עכשיו אעשה כזה דבר, זה ניתוח, מוכר פה כניתוח, יקחו לי את הילד. מה נעשה עכשיו?
שאלתי חכמים, כולם בודה אחת, אומרים, אין מה לעשות, ברית מילה חייבים לעשות. ואחר כך, שתהיה, אם תהיה צרה, אז נסמוך על השם. כרגע זה לא, זה לא מיידי שזה יקרה. אולי הוא לא יגלה מה, הוא מפשיט אותו, בודק אותו, אולי לא. לא עברו יומיים, הוא גילה, מחשימו. צ'יק צ'ק, היא בבעלה, עכשיו אני צריך להרגיע אותה, אבל אני בעצמי רועד. אני אומר, חס וחלילה, אם האישה הזאת תפסיד את הילד, מה נעשה? יש לנו תורה, אנחנו לא יכולים להמציא מעצמנו הלכות. יש חיוב למול ילד יהודי, אין מה לעשות. אבל אני אומר לעצמי עכשיו, בקיצור, הבן אדם, צ'יק צ'ק, עורך דין, ויכוחים על משמורת, כתבתי לה אימייל מה להגיד בבית משפט. איזה מכתב כתבתי לה, אמרתי לה, תראו, תגידי לשופט, פה במדינה הזאת, עשיתי סטטיסטיקות, בדיקות, רוב האמריקאים נימולים מיד איך שהם נולדים. והבאתי לה מחקרים שברית מילה מציל מאיידס, וברית מילה ככה, וברית מילה ככה, והסיכוי ככה, וזה וכך, ושאין לה ברירה, ושהיא יהודיה, וזה freedom of religion, זה חופש הדת. בקיצור, בא לבית משפט, הוא הביא קריש, עורך דין, יש לו כסף, היא אין לה גם כסף גם. ככה, מכל הכיוונים התקיפו אותה, אמרתי, אז פחדי, תחי בהשם, תגידי רק תקריא את המכתב הזה, וזהו. קרא את המכתב, שופט גוי, אמר לעורך דין, למרות שהיא הפרה את ההסכם, אני לא רואה באיזה סיבה מצדקת לקחת ממנה את הילד. ילד צריך את אמא שלו, הגוי אמר. נכון שהיא טעתה, והיא לא תחזור על זה שוב. פתאום העורך דין, השופט נהיה העורך דין שלה. כתוב בתורה, ברצות השם דרכי איש, גם השם ישלים עמו, גם אויביו ישלים עמו, סליחה. ברצות השם דרכי איש, השם מרוצה מאדם, אדם חוזר בתשובה, מתחזק, גם אויביו יכנעו בפניו. יגידו, טוב, עזוב, אני נכנע, עזוב אותו, שיעשה. לאט לאט חוזרים בהם, עוזבים אותו. ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו, השם מרכך להם איכשהו לאט לאט הלב, שבסוף יישברו ויעזבו אותו. למה? כי אם השם מרוצה ממך, אז מה יכול להיות לך? אז ממש לפני שנסיים, הקדוש ברוך הוא פרסם בכל העולם, הנה הזדמנות להתקיף את אברהם. הוא חולה במיטה עכשיו, נקמה. כל העולם ידע כביכול, אלה כל האזור, ידע שאברהם בחולשה, כי זה כי נימול ביום, כן? ואף אחד לא התקיף אותו. איך? כי השם הפיל עליהם פחד. אברהם מוסר נפשו עבור הכנסת אורחים. ולאט לאט הוא מפרסם שיש אל אחד, ולאט לאט השמועה עוברת במקום וכו'. עכשיו יש לי רק שאלה אחת. כמעט ולא הספקתי לדבר על כל מה שרציתי, רק עוד דבר אחד ונסיים. הרי אנחנו יודעים שאברהם אבינו פונה לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר, אני עומד להשמיד את סדום ועמורה. אבל זה לא רק סדום ועמורה, זה יש שם חמישה ערים. חמישה ערים, הקדוש ברוך הוא עומד להוריד עליהם אש מן השמיים, לשרוף שם את כל הרשעים. אתם שומעים מה אני אומר לכם או לא? סדום, למה קוראים לחמשת הערים האלה סדום? כי זה היה כמו מנהטן. מנהטן, אומרים ניו יורק סיטי, כולם יודעים מתכוונים למנהטן, למרות שגם קווינס זה ניו יורק סיטי. ברונקס, ברוקלין, סטטן איילנד, זה הכל ניו יורק סיטי. אבל כשאומרים ניו יורק סיטי, כולם יודעים, מדברים על מנהטן. אותו דבר, שדיברו על זה, סדום זה היה מרכז העולם, כל השווקים, כל הביזנס, כל הקלאבים, כל הרשעים, כל הזנות, כל המופעים, כל מה שבן אדם היה רוצה של, של, של עולם הבלוף, איך אומרים, על הסווגה של אז זה היה. אז הקדוש ברוך הוא עכשיו, זה לא רק עיר אחת, זה חמישה ערים, סדום, עמורה, אדמה, צבועים ובלע. Five boroughs, בדיוק כמו היום פה בניו יורק. חמישה רובעים. שומעים? סדום, עמורה, אדמה, צבועים ובלע. הם עושים עבירות, גילוי עריות, אישה אחת מתחתנת עם שני גברים, גבר מתחתן עם גבר, עוד לפני אובמה כבר היו כאלה חוקים.
שומעים עוד לפני היועץ המשפטי לממשלה והבגץ וכל הערב רב האחרים וחבריהם, העולם תמיד היה לו את הזוהמה, את חלאות המין האנושי, זה לא מהיום. אנחנו רואים דבר מאוד מעניין, הרי הפרשה שלנו היא קשורה מאוד לפרשה הקודמת, זה בעצם המשך הסיפור של לך לך. אחרי שהתורה דיברה על כל קורות האנושות וכו', ב-19 דורות הראשונים, היא מתחילה לתאר לנו את תולדותיו של אברהם אבינו. אבי האומה הישראלית, 3 פרשות שלמות רק על אברהם אבינו, לך לך וירא וחייסרה. וראוי לציין שאין התורה עוסקת בתולדות אברהם בחוץ לארץ, אלא רק מתחילה לגולל בהרחבה את קורותיו של אברהם אבינו מהזמן שהוא הגיע לארץ, הירודה לזרו. לא הרחיבו הרבה שהוא היה בחוץ לארץ, רק שהיה רעב וזהו. אותה שעה אמרנו אברהם היה בן 75, וכמה שנים בסך הכל אברהם חי? 175. זאת אומרת, מהרגע שהשם אמר לו לך לך, הוא חי עוד 100 שנה. רואים שבעצם תולדות אברהם אבינו בתורה מתוארים רק 100 שנה מתוכם. 75 אף אחד לא אכפת לו. זמן שהוא היה אצל אבא שלו בחנות, תרח וזה, רק מה כן יודעים. שאברהם אבינו, הוא נולד בשנת 1948, לא בזמן קום המדינה. 1948 לפי הלוח היהודי, לא של הגויים. ואברהם אבינו התחיל להחזיר אנשים בתשובה ככה חזק, לעשות סמינרים וכו', גיל 52. זאת אומרת שנת 2000 של הבריאה. והתורה, כשבח הוא חילק את העולם לשלושה שלישים. שליש ראשון תוהו ובוהו, 2000 שנה הגמרא אומרת תוהו ובוהו. אחר כך 2000 שנה של תורה, אחר כך 2000 שנה של ימות משיח. בעצם בחורבן בית שני התחיל כבר התהליך של ההכנה לבית שלישי שהוא הסופי. הגלות, הסבל, הנדידה בין האומות, כל העולם שונא אותנו בכל מקום ומקום, כל מה שכתוב בתורה. עד הסוף המתוק, אחרי שנעבור הרבה הרבה חצץ ונוכל, הסוף יהיה מתוק, איך אומרים? אבל עד שנגיע לסוף הזה. בכל אופן, אנשי סדום מושחתים גדולים, רעים וחטאים עד מאוד, זעקת סדום ועמורה כי רבה וחטאתם כבדה מאוד. משופעים בכל טוב הם היו, כולם עשירים, טוב להם. יש, היו עוד אמרנו עוד 4 ערים בכיכר הירדן, נוספה להם עיר חמישית, אבל סדום זה המקום הכי גרוע. שראו אנשי סדום את כל אוצרות המזון על האדמה, כל הזהב, כל זה, גברה גאוותם. וגדלה שחיתותם, ולא היו חושבים אלא על ריבוי ממונם ואוצרותיהם. זנחו את הקדוש ברוך הוא, לא אכפת להם, שבע מצוות בני נוח, כלום. והחלו לחמוס ולגזול. כסף מביא תאבון. יש לו מנה רוצה 200, יש לו 200 רוצה 400. כל עוד היה אני, חיים, השלים עם מצבו. פתחת לו את העיניים, עסקה פה, עסקה שם, אין לדבר סוף. אם האדם הזה חמדן, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. אחר כך, מה הם עשו? עשו קודם כל גטו לעצמם, מיוחסים. אף אחד לא נכנס מבחוץ. שלא יבואו זרים ויהנו מפה. יש קהילות בעולם, סוגרים את הקהילה שלהם, לא מקבלים זרים. למה? יש להם הרבה עושר וברכה, ובנו בניינים ובתי כנסיות, ויש להם גמחים, רוצים לעזור לאנשים שלהם, לא רוצים שכל אחד מבחוץ יבוא ויקח. שומעים? כמו חסידויות או קהילות ספרדיות מסוימות וכו'. הציפו את הדרכים המובילות לעיר, עשו מין ודי כזה מסביב, ברקודות כאלה, ושמילו את זה במים, שמי שירצה לעבור עם הבהמות הוא לא יוכל, ומלא במים, תראו מה זה. כן, זה במקום גדר חשמלית של היום, היו שמים מים ככה מסביב. קיצצו אנשי סדום את ראשי האילנות שלא יצמיחו פירות, שלא יאכלו מהם הציפורים, עד כדי כך הם היו אכזרים. היו רעים אחד לשני גם, כולם מלשינים אחד על השני, נגיד אם אחד הכניס אורח, מיד מלשינים עליו, מורחים אותו בדבש, הדבורים מתקיפים אותו. שומעים? הגיעו לשפיכות דמים, תועבה, עבודה זרה, מינו שופטים רשעים כמותם, כמו הבגץ, שהשבוע עצרו את הריסת הבתים של המחבלים,
אכפת להם לצדק למחבלים, שמעתם? צדק לחרדים, ודאי שלא. צדק אפילו לחילונים, ודאי שלא. צדק למחבלים הרוצחים, איך שלא יהיה צדק למוחמד ולאביו שחינך אותו להיות שוטה דם, חס וחלילה ירסו להם את הבית, מה זה בשבילם הבית? תוך יומיים הם בונים בית חדש, מיד מגיע צ'ק מסעודיה או מאבו דאבי או מדובאי, בונים להם בית פי ארבע יותר יפה שהיה להם, מה אתה חושב, עולה להם משהו? והם במילא כולם בנאים, אז אדרבה זה טוב בשבילם, רק השופט המטופש הזה, שומעים? אכפת לו על הדם של המחבלים, אבל לא אכפת לו על הדם של הקורבנות, בשם הצדק, שומעים? הנאורות, נאור, הוא נאור. זה הבעיה שאין תורה ואין יראת שמיים ואין גמרא, זה הסוף. והם חוקקו חוקים אכזריים, אסור לעזור לעניים, מי שיעזור לעני דינו מוות. רבים היו רעבים מרעב, מתים מרעב. שהיו מתים, היו אנשי העיר באים, בוזזים את מה שנשאר להם. אם אני ביקש מזון, לא נתנו לו לחם, נתנו לו דינר ועליו שם הנותן. היה בן אדם רושם את השם שלו על זה. כשגבה אני ברעב, בא כל אחד ונטל את הדינר שלו. נתנו לו את הדינר, אבל הוא לא יכול לקנות בזה כלום. אי אפשר לקנות בזה כלום, כי לא מוכרים לו לחם. אין, אתה לא יכול לקנות פה אוכל. אז מה הוא יעשה עם הדינר? איך שהוא מת, הוא בא, הנה זה שלי, כתוב השם שלי. שומעים? דינים מטופשים. אורח בא לעיר, השכיבו במיטה וקיצצו את רגליו וידיו שישווה למיטה. עינויים, אינקוויזיציה. אסור היה, אם קרה שסוחר זר נקרא למקום, יד שדדו אותו. שומעים? הבת של לוט, איך קראו לבת של לוט? מי יודע? איך קראו לאשתו של לוט? זה שם שכבר אין אותו הרבה, אבל כשאני הייתי ילד, הוא היה מאוד נפוץ בארץ. הייתה לי בכיתה אחת בשם הזה. עידית, עם עין. עידית, באנגלית זה אדית. אשתו של ארצ'י בנקר. זוכרים אותה, אדית? אידית. בסדר, אידית. היא מתה, שמעתי. מעניין אם הוא חי, הוא גם בטח מת. הוא גם מת. טוב, בקיצור, מי הייתה הבת של לוט? פלטית קראו לה. אחת מבנותיו, היה לה לב רחום. היה, לא לשכוח, הדוד של אברהם אבינו. היא פגשה בעני כחוש, הלכה, הביאה לו מים מהמעיין, שמה בפנים, הכביעה בתוכו לחם. שומעים? שהשליחה אליו, שעברה לידו, השליחה אליו את הפת. כך עשתה יום אחרי יום. ראו בני העיר כי הוטב מראה האביון. פתאום התחיל להשמין. איך זה? הוא עדיין בחיים עוד, הוא לא מת. חקרו, שמו עליו בלש. ראיתם מה עושים לרבנים בארץ אחד אחד? בלשים, חקירות, לא אכפת להם. הבן אדם חולה, בית חולים, מכונות, נלחם על חייו. מה כבר עשה? אפילו לשיטתכם, נגיד לשיטתכם שאתם, נגיד, עוד פעם אני אומר אלף פעמים, נגיד שבאמת צדקתם בהאשמות. מה זה רצח? מה זה היה אונס? מה זה היה מחר סמים לילדים, הרג אותם? נגיד שנכשל בעבירה של צווארון לבן. אל אדם נלחם על חייו, שב בשקט, יא חביבי. מה אתה רוצה, להרוג אותו פעמיים? תן לו קודם כל שיהיה בריא, תמשיך אחרי זה. היגיון בריא, לא? אפילו גויים מבינים את זה. אותו דבר עשו לראש העיר של ירושלים, שיש לו עמותה של חסד, כל החיים שלו עזר לאנשים, יד שרה, יד שרה, יד שרה, תפסו אותו קצת בדברים לא בסדר, לשיטתם שהוא היה ראש עיר, נתן דברים, היתרים, אולי קיבל שוחד, והוכיחו שהכסף הלך לעמותה שלו, לא אליו. חילקו את הכסף. והבן אדם קיבל את המחלה ונלחם על חייו ונתנו לו אותו עונש כמו אולמרט. אותו עונש, בזמן שאולמרט תפסו אותו שאין סוף דברים לקח ועשה ועוד פרשייה ועוד פרשייה. שומעים מה קרה פה? אז התובע אמרו, אנחנו מוכנים להתחשב במצבו. מה עשה השופט? נתן לו אותו עונש. אפילו התביעה ריחמה עליו, שזה דבר שלא קורה כמעט אף פעם, באף מדינה. אין להם גרם של רחמים ויראת שמיים.
בקיצור, תפסו את הבת שלו, תרגו אותה. ואז באו המלאכים להציל את לוט, מיד סגרו אנשי סן פרנסיסקו ותל אביב והוויליג', כולם רוצים לאנוס אותם. דופקים בדלת, אומר להם, לוט, מה אתם? אומרים, תן את האורחים, לא. קחו אותי, לא. קחו את הבת שלי, לא. תוציא אותם. סנברו אותם בסנברים, אמרו לו, חביבי, צ'יק צ'ק, צ'יק צ'ק, מהר. תזדרז עוד כמה שניות, העיר הזאת נהפכת. יורד, פצצת אטום מן השמיים יורדת. מהר, קח את כל מה שיש, את החתנים שלך, את שני הבנות שלך, את אשתך ותברחו, אנחנו מצילים אתכם בזכות אברהם אבינו. שאברהם אבינו התחנן לקדוש ברוך הוא, אולי יש שם 50 צדיקים בחמש הערים האלה, אולי יש 10 במנהטן, 10 בקווינס, ברוקלין, אולי איך אתה רוצה להוריד את כל הערים האלה? הקדוש ברוך הוא אמר אין 50. אמר אולי יש 45, 9 בכל עיר, ואתה תשלים מניין, השם. גם אין. טוב, אולי יש 40, ויתר על עיר אחת. אולי יש 40, 10, 10, 10, 10. אין. אולי 30, אולי 20, אין. אולי 10, אין. אין צדיקים שם. כי כל הוויכוח הרבה מתאים. יש דרשנים שלא מדייקים בטקסט. בטקסט, בדרשות שלהם, רוצים להגיד, מה, אברהם אבינו התפלל על הרשעים. אברהם אבינו נלחם, מתווכח עם השם, שלא יהרוס את סדום ועמורה. אז למה אנחנו שמחים שהרשעים קורה להם מה שקורה להם? קודם כל זה סילוף שאין דוגמתו. אברהם אבינו לא התפלל לרשעים, להפך, כתוב שם מפורש, התספה צדיק עם רשע. אתה רוצה להרוג את הצדיקים יחד עם הרשעים? על הרשעים לא היה אכפת לו בכלל. כתוב מפורש, בעבוד רשעים רינה, שהרשעים מתים צריך לעשות מסיבה, ולא להיות יפה נפש צבוע. אוי, חבל עליו, מסכן, היה צדיק. מה זה השטויות האלה? אתה לא רוצה, אל תדבר, אל תגיד רע אחרי שנפטר, אבל אל תבוא ותרמה. כתוב אחד שמספיד ואומר שקרים, אוי לו מיום הדין אחד כזה. לספר שקרים על אחד שהיה רשע ולעשות אותו צדיק. ומילא מה? כתוב, דוד המלך אמר, מסנך השם אסנה. מי ששונא אותך השם, מי ששונא דעת, הוא אויב שלי. אני לא יכול להתחבר איתו, כי אם אני מתחבר איתו, סימן שאני שונא אותך. אז אברהם נלחם להציל את הצדיקים, לא את הרשעים. עובדה שהשם אמר לו, אין צדיקים, מיד הוא ויתר. למה? היה צריך להגיד לו, רגע, אבל ריבונו של עולם, ימותו שם מיליונים של אנשים, יש שם ילדים, זה, אתה רוצה את כולם להרוג? יש כאלה, עוד לא הספיקו להיות רשעים, אולי יום אחד הם יהיו, ואולי תמצא להם איזה זכות, אולי מה, אולי תן רחמים, סוף כל סוף אתה בראת אותם, הוא לא דיבר בסגנון הזה. מהרגע שהתברר לו שאין שם צדיקים, איך אומרים, פדל, סגור איתם חשבון. לא נלחם עליהם, שלא לטעות. יש הרבה מסלפים מכל מיני אג'נדות שלהם. רוצים להוכיח שאין מה לדאוג, גם אם אתה רשע תיגאל, לא נכון. רשעים לא נגאלים ולא יגאלו לעולם. וכל מי שאומר אחרת שקרן, שקרן, אין מילה אחרת לזה. מטעה את הציבור, מוליך אותם שולל. יש היום בארץ כמה דרשנים שמדברים את החילול השם הזה הנורא שמתנהל באינטרנט על ידי אנשים רעים, ויפרט בן אדם אחד שהורס כל חלקה טובה בעם ישראל, ויצא על כל רב ועל גדול הדור ועוד אחרים אחרים, וזה לא מפסיק, זה רק מתגבר מיום ליום, והמצב הולך ומחמיר. חייבים להפסיק עם הדבר הזה בכל דרך שהיא, העיקר שזה יפסיק, כי המטרה שלנו להחזיר יהודים בתשובה. אין לנו עניין, לא בכסף ולא ברווחים. אם רציתי למכור את הדיסקים שלי פה באמריקה, הייתי מוכר אותם ב5 או 10 דולר. זה מה שעושים פה כמעט כולם. כל הדיסקים, כל שיעור, אתם עדים. כל שיעור אני פותח את הבגאז' של האוטו, נכנס לבית הכנסת, אנשים לוקחים מאות דיסקים, אני אפילו לא נשאר לראות. כל מה שיש, הכל בחינם לוקחים. ככה כבר שנים על גבי שנים. ומה אומר אותו אחד? הם עושים את הדיסקים של רווח. העלילה יותר מרושעת מזאת יש. כמה פעמים שמנו פה ערימות של דיסקים? מישהו אי פעם מחר משהו? אתם ראיתם פעם ב-21 שנה אי פעם שמחרנו משהו בשיעור? אי פעם. איזה מזוזה, איזה תפילין, איזה קמאה, איזה תמונה. אי פעם ראיתם אסיפת כספים ב-21 שיעורים? ראיתם איזה תתרום ככה, הוראות קבע, אנשים שלי יעברו בקהל, יכתבו? ראיתם פעם? תעברו, יש 5,000 הרצאות, מתוכם 2,000 באתר. אם תמצאו בהרצאה אחת אי פעם מילה על כסף,
מילה אחת על כסף, של מישהו אמר, נמכור, תמכרו, אם לא תשלמו לא נבוא, או שההרצאות, או לא, כל ההרצאות בחינם. העולם לא היה פעם אחת לחייב על הרצאה, כלום. אני אומר להם, אתם רוצים לתרום לדיסקים מצוין, אני אביא את הדיסקים לחלק חינם. אף פעם לא שילמו, כלום. עוד היה מקומות שטסתי למקומות, גם את הכרטיס שילמתי. לא רק שלא שילמו, גם את הכרטיס בעצמי אני שילמתי. בסוף עומד אותו אחד, מוציא עלילות על אנשים, בפרט על עורך דין ערן בן עזרא, שמוסר נפש, יכול היה לעשות מיליונים בתפקידו כעורך דין ממולח, עוזב את הכל, רץ, עושה חוגי בית בארץ, מציל יהודים, וזה שופך את דמו כל יום באינטרנט ולא מפסיק. לא עוזב את הבן אדם. עלילות, ממציא עליו סיפורים, שקרים. למה? גנב לו את ההצגה. לא יכול לישון בלילה מרוב צער. קום לשמוח שכולם זה צבא בשביל הקדוש ברוך הוא, זה לא יפסיק לעולם הדבר הזה. אני אומר לכם, בסוף, חס וחלילה, הדבר הזה יביא לחורבן ולקבורה של הרבה יהודים תמימים, שנופלים אחרי הדברי הרס הנוראים האלה. יהיה רצון בעזרת השם, שהשם ירחם על כולנו, מבלי יוצא מן הכלל. ושהדבר, החילול השם הנורא הזה ייפסק, ונוכל סוף סוף להתרכז רק בתורה, ביראת שמיים, בזיכוי הרבים, בהחזרה בתשובה, בתיקון המידות, בענווה, בזה צריכים להתחזק. לא חס וחלילה לשים את האנרגיה שלנו על מלחמות סרק שלא מועילות לאף אחד.